דיברתי איתכם על חיטוב, על אסתטיקה, ואני רוצה שתראו את זה בפועל. הנה לכם בן אדם שהתחיל עם משקל גבוה, עם אחוז שומן גבוה, וירד במשקל ובאחוזי השומן שלו. אותו בן אדם לא עשה פעילות כוח, והנה התוצאה לפניכם. לעומת זאת, בן אדם אחר עם עודף משקל, עם אחוז שומן גבוה, שיורד במשקל, אבל במקביל גם מטפל באימוני הכושר שלו, בדגש על אימוני כוח, מה שגורם לבן אדם הזה, ככל הנראה גם לשפר, להעלות את מסת השריר שלו, כי יש איזושהי תקופה שהיא תקופה מבורכת בתחילת התהליך של מתאמן מתחיל או מתאמן שחוזר אחרי תקופה מאוד ארוכה שהוא לא יתאמן, שמצליחים להעלות את מסת השריר גם בתהליך של ירידה במשקל, גם בגירעון קלורי, והנה לכם תוצאה של גוף שירד במשקל, איבד בשומן, אבל המסת שריר עושה את ההבדל. אני בטוח שאתם מעדיפים את המראה האסתטי יותר, שזה משפיע חד משמעית על הביטחון העצמי שלנו, על דימוי הגוף שלנו, וזה משפיע גם על מה שאנחנו מקרינים כלפי הסביבה שלנו, כי אם אנחנו מרגישים טוב עם עצמנו, אין ספק שאנחנו מקרינים גם את הטוב הזה כלפי חוץ. ובנוסף לכל הטוב הזה, מסת שריר תסייע לגוף חזק יותר, יציב יותר, פחות חשוף לפציעות ספורט מיותרות, פחות חשוף לפציעות כתוצאה ממעידות כאלו ואחרות. היא תחזק את השלד שלכם, את הגידים, את הרקמות, את המפרקים, ובנוסף היא גם מעכבת אוסטאופורוזיס, שזה סופר חשוב לחבר'ה שמתחילים לעבור את גיל 30 ומעלה, בדגש על נשים. אז חברים יקרים, אם אתם צריכים סיבות, יש לא מעט כאלה. וזה הרגע שאתם צריכים להבין איך בונים גוף חזק, חטוב, אסתטי ולא פחות בריא. ועכשיו, אחרי שאנחנו מבינים את המשמעות של אימוני כוח והיתרונות שלהם על הבריאות שלנו, בואו נדבר על איך לנהל אימוני כוח כמו שצריך, גם באימונים פונקציונליים. הרי יש הרבה מתאמנים שחוששים להרים משקל כבד, כי הם לא מתחברים לזה, כי הם חוששים מסיבות כאלה ואחרות, וזה בסדר, אני מכבד את זה. לכן חשוב לציין שאתם לא חייבים להרים משקל כבד בשביל לשפר את מסת השריר שלכם ולעודד היפרטרופיה, בעצם גדילה בסיבי שריר. היום יש מחקרים חד משמעיים שמוכיחים שאפשר גם להרים משקל יותר נמוך לטווח חזרות יותר מרובה. במחקרים שאני קראתי לפחות זה עד 30-35 חזרות, אבל גדול, ככל שאנחנו נעלה את טווח החזרות שלנו, יש חשיבות גדולה יותר לכשל שריר, בעצם לסחיטה, במרכאות סחיטה שאנחנו בעצם מביאים את השריר שלנו כשאנחנו מרימים משקל. שזה אומר שככל שטווח החזרות גבוה יותר, ככה אני נדרש לסחוט את השריר שלי יותר ובעצם להגיע לכשל. מה זה אומר? שאם אני מכוון ל-25 חזרות בתרגיל, אני רוצה שהחזרה ה-25 שלי תהיה הסחיטה הסופית, אני אקרא לזה, ככה שאני לא יוכל לבצע 26 חזרות. ועדיין לעודד היפרטרופיה כל עוד תדאגו לתזונה מותאמת. ולכן חברים, אתם לא חייבים להרים משקל כבד בשביל לעלות במסת השריר שלכם. בנוסף, לגבי עבודה באימון פונקציונלי. למשל, אם יש לי אימון שמורכב מ-21 חזרות, 15 חזרות ו9 חזרות. התרגילים מתח, סקווט וסתם נגיד ברפי. אני רוצה לעודד היפרטרופיה, גדילה בשריר שלי, בשרירי הגב והיד הקדמית שלי שעובדים במתח, ואני רוצה את אותו דבר גם בשרירי הרגליים שלי, שאני יכול ליישם את זה בסקווט. יש לי שתי אופציות. אחת, זה בעצם לקחת משקל כבד ולהגיע לאיזשהו סף עייפות גבוה בטווח חזרות נמוך, שאני מאוד מתחבר לאופן הזה. למשל, אני מבצע 8 עליות מתח או חתירה קשות מאוד, נח כמה שצריך וממשיך עד שאני מגיע ל-21. או שאני מבצע נגיד 21 חזרות או קרוב ל-21 חזרות, כאשר החזרה האחרונה שלי היא חזרה שסוחטת אותי במקסימום. אני לא יוכל לבצע עוד חזרה אחריה. כי שימו לב, ככל שהסט שלי מכיל יותר חזרות, ככה אני רוצה להגיע ליותר כשל בשביל לעודד היפרטרופיה וגדילה במסת שריר. אז את אותו הדבר אני יכול לעשות גם ברגליים, וכמובן שאני מיישם את זה גם בטווח חזרות של 15 וגם 9. אז אם אני עולה על מתח ואני יכול לבצע נגיד 10 חזרות, אני יכול לבצע 10 חזרות ואז את ה-5. או שאני אעשה את זה בחמישיות, בפרקי זמן יותר קצרים, כשהסט האחרון בעצם ה-15 חזרות שלי יהיה כשל. וכנ"ל לגבי הרגליים. אני יכול לבסט את זה איך שאני רוצה. רק מה שחשוב, שאתם תתאימו את התפקוד שלכם באימון למטרות שלכם ולא להפך, וזו טעות מאוד נפוצה אצל מתאמנים. עכשיו, בשביל שתבינו את זה בצורה עוד יותר מובנת, בואו ניקח אימון כמותי. אימון שיש לי עכשיו 50 עליות מתח, או חתירה, 50 שכיבות צמיחה ו50 סקווט. אז מה שאפשר לעשות זה בעצם לבצע מקסימום חזרות של מתח, כל אחד יעצור איפה שהוא יעצור, הוא כנראה לא יעבור את ה-15-20 חזרות, יגיע לכשל ואנחנו בכיוון טוב. את אותה התנהלות בדיוק אפשר לבצע בחתירה, מול טווח חזרות נמוך או גבוה. אם אני נכנס לשיפוע מאוד קשה, ואני מבצע את זה בטווח חזרות נמוך, אז יהיו לי יותר מנוחות, אבל מצד שני,
אני מפתח יותר כוח כי יש יותר עומס שמופעל על השרירים שלי. מצד נוסף, אם אני רוצה לפתח היפרטרופיה וגם כוח, אמנם לא באותו פוטנציאל שיש לי כשאני מרים משקל נמוך, בדגש על הכוח, כי היפרטרופיה אפשר בטווחים גבוהים, כבר דיברנו על זה, אז כאן אני מקטין את העומס על השרירים באמצעות זה שהשיפוע יותר מקל עליי, ואז אני מבצע יותר חזרות, אבל אנחנו מכוונים לכך שסף העייפות יהיה גבוה, בין אם זה 10, 15, 20, 25 או 35 חזרות. ככל שנגיע לקיצון, כך אנחנו רוצים להגיע לסחיטה מלאה של השריר. זאת אומרת שהחזרה האחרונה שלנו תהיה באמת החזרה האחרונה שאנחנו יכולים לבצע, אלא לא חזרה האחרונה שמישהו אמר לי שזאת החזרה האחרונה שלי. חשוב ליישם את זה גם בתנאים האלה, ואת אותם דברים אנחנו יכולים לבצע גם באימון תחנות, וגם באימון שיש לי זמן מסוים לכל תרגיל. אני מסדר לעצמי את טווח החזרות שאני רוצה לכוון אליו. ואם אתם לא סגורים על זה, בשביל זה אני פה, או הצוות המקצועי שיש לכם, תשאלו, נשמח לעזור לכם.